כן. יופי. אז קודם כל שלום לכולם, ותודה שהמתנתם לי בסבלנות, והספקתי אפילו לרוץ מהר מהר ולשמוע את הדברים, לדברי הסיכום של איציק. אז שמי בועז קידר, אני מנהל את מחלקת תכנון בר קיימא ואנרגיה בעיריית תל אביב יפו, מזה כשנתיים. ברקע שלי אני מעצב תעשייתי ואדריכל. המחלקה שלי נמצאת במנהל הנדסה בעירייה. אני ככה אגיד על זה איזה מילה, כי זה לא טריוויאלי. יש כבר לא מעט רשויות, גם רשויות בפורום ה-15 מן הסתם, וגם כאלה שלא, שיש להם מחלקות שנקראות, או בעלי תפקידים שמחזיקים בתיק שנקרא קיימות, שאנחנו יודעים שזאת איזו מילה כללית וככה מקיפה המון המון תחומים. חשוב לי לציין שאני יושב תחת מהנדס העיר, ויש מחלקת קיימות בעיריית תל אביב, אבל היא לא שלי. אני מוביל מחלקה שנקראת תכנון בר קיימא ואנרגיה, ואנחנו, כשאני מסביר לאנשים אחרים או לאמא שלי מה אני בעצם עושה שם, אני מסביר שהעיסוק שלנו הוא בהטמעה של אורח חיים מקיים ותכנון עירוני שמאפשר אורח חיים מקיים בכל התשתית העירונית והתשתית הבנויה העתידית. אנחנו מתעסקים קצת גם בקיים, אבל הנושאים הם מאוד רחבים, הם מבנייה ירוקה והתייעלות אנרגטית ודירוג אנרגטי של מבנים חדשים, דרך ייצור וניהול אנרגיה, אנרגיות מתחדשות בעיקר, רכב חשמלי, חדשנות, אבל גם נושאים הרבה יותר פתוחים, יותר מעולם האקלים והסביבה, כמו צל בעיר, שבילי הליכה, עידוד הליכתיות, תנועה רכה. אז היום באתי לספר לכם, לפתוח לכם איזשהו חלון למה אנחנו עושים בתל אביב בתחומים האלה. אז אני אתן ככה איזו סקירה, שתתחיל ממקום מאוד מאוד רחב, ובסוף אני אצלול למשהו יותר ספציפי, ויש לי בשבילכם גם איזה צ'ופר קטן לסוף, אחרי המצגת, איזשהו סקר אנרגיה, דוגמה לסקר אנרגיה שקיבלנו בימים האחרונים. אז זאת בעצם נקודת המוצא שלנו. ואם לפני שנתיים היינו צריכים להסביר לאנשים שאנחנו ניצבים בפני קטסטרופה אמיתית, שהולכת ומתחברת כאחד האתגרים הכי גדולים, אם לא הכי גדול, שהחברה המודרנית הייתה צריכה להתמודד איתו, אז אנחנו כבר יכולים גם בלי המפות חום האלה, להרגיש הלכה למעשה, מה זה אומר stay below 1.5 degrees של ה-IPCC. אנחנו מרגישים כבר שבמזרח התיכון, יש לי איזה מפה, אני חושב שזה לא במצגת הזאת, אבל איזה מפה שמראה את כל אגן הים התיכון, ובמפה טרמית כזאת, שמראה שישראל צבועה בכזה אדום בוהק, אז המזרח התיכון, אגן הים התיכון כולו מוגדר כסוג של מערכת חצי סגורה מבחינה אקלימית, ובתוכו החופים של ישראל, לבנון, קצת מצרים, הם הוטספוט בתוך ההוטספוט הזה. אז אנחנו יודעים שיש תופעה שנקראת תופעת אי החום העירוני, ואני בכוונה דווקא מתחיל מהמקום הזה, אני יודע שהרוב פה הם אנשי אנרגיה, אבל היה חשוב לי שתראו לפחות את הטבלה הזאת. זה מתוך איזשהו מחקר שעשינו עם אוניברסיטת קולומביה לפני שנתיים, ממש לפני הקורונה, במרכז גודארד לחיזוי אקלימי של נאסה בניו יורק, ובמודלים האקלימיים שהם עשו עבורנו על בסיס צילומי לוויין, תראו את הערכה של 2050, אפילו הערכה המתונה. כלומר, זה אומר שכמו היום, יום שהוא כמו היום בתחילת אוגוסט, ברמות עומסי החום והלחות וה-perceived thermal comfort, שזה מדד שמשלב את הנוחות הטרמית לאדם, אנחנו מדברים על עוד חודשיים, שלושה, של ימי חום, תוספת של עוד חודשיים, שלושה ימי חום בשנה. אני אמרתי לילדים שלי שיזכרו טוב טוב את הקיץ הזה, כי הוא אחד הכי קרירים שיהיה להם בעשורים האחרונים. אז יש תופעה שנקראת תופעת אי החום העירוני, שעל רגל אחת זה אומר שהחום בסביבה עירונית בנויה עם תכסית קשה ותכסית של בטון ואספלט ובניינים, שקיבול החום שלהם הרבה יותר גבוה, מייצרת מעין כיפת חום מסביבה,
ואני מחבר את הדבר הזה גם למה לעשות, גם לדברים קצת יותר רכים שהם בדרך כלל לא בסקופ שלנו, כמו צדק אקלימי וצדק חלוקתי. זה מתוך כתבה בארץ מלפני שנה, אבל אני לא יודע מה הם יעשו השנה. אנחנו ראים, אני חושב שהדסטול האחרון בצפון מערב ארצות הברית ודרום קנדה מלפני חודש בגל חום שלהם זה 700 איש, 750, רמות חום שהם בכלל לא ידעו להתמודד איתם, ומתוך המקום הזה תל אביב פרסמה לפני שנה בקיץ שעבר תוכנית עירונית, ראשונה מסוגה בישראל, להיערכות עירונית לשינוי אקלים. אז אני לא אתעכב עליה, זה לא הנושא של ההרצאה, אבל חשוב שתזכרו שאומנם אנחנו מדברים על אנרגיה, אבל יש פה שלושה וקטורים שאסור לנו להתעלם מאף אחד מהם, כי הם קורים במקביל. אקלים משתנה, שאין לנו כל כך, בואו נהיה כנים, אין לנו ממש השפעה אמיתית על המגמה העולמית הזו. במקביל, העיר צומחת וממשיכה להצטופף, ויש עוצמות בינוי בלתי רגילות בעיר, בכל חלקי העיר, בתל אביב, בגוש דן, ובמקביל לשתי המגמות האלה, יש לנו מערכת אקולוגית שנותנת לנו שירותים, שמבחינתי גם טמפרטורה קבועה, זה בהחלט שירות שאנחנו מקבלים, שהיא הולכת ומצטמצמת ביכולת שלה להמשיך להעניק לנו שירות. כל ההקדמה של הדקות האחרונות הייתה בשביל להראות לכם את השקף הזה. זה שקף שלא ממש זה, אלא בדיוק אותו שקף אבל באנגלית, עמד ראש עיריית תל אביב חולדאי בקופנהגן לפני שנתיים וקצת, והציג את יעדי העיר לשנת 2030. יש מישהו אולי בקהל, אם אנחנו כבר זה, בשורה הראשונה לפליטת טון פחמן לנפש. מי יודע כמה האמריקאי הממוצע פולט? כאילו אנחנו רואים פה 7.1 זה בערך הממוצע הישראלי, ישראל היא אחת המדינות הכי מאוירות בעין בעולם המערבי, אם לא מספר אחד, אנחנו משהו כמו 94%. מישהו יודע כמה האמריקאי ממוצע פולט? או כמה הודי ממוצע פולט? אמריקאי ממוצע פולט בין 11 ל-15 טון פחמן לשנה, אבל ניו יורקי ממוצע פולט פחות מ-7. הוא פולט בין 4.5 ל-6, תלוי באיזה יום סופרים. למה? היית חושב שניו יורק, שהיא עיר מאוד מאוד אינטנסיבית וצפופה ובנויה, הוא היה פולט יותר, אבל אז אתה רואה שלניו יורקרים אין רכב פרטי. ואת כל הקניות שלהם הם עושים פחות או יותר בסביבתם, וגם אם הם טסים זה לא המון, אבל מה שמעניין אותנו פה בהרצאה הזאת זה בעצם המספר הזה, ואני רוצה בעצם בדקות הקרובות להראות לכם איך אנחנו מתכננים להגיע אליו. אז תל אביב היא חברה ברשת בינלאומית שנקראת C40, שחברים בה 96 ערים גדולות באיחוד האירופי וגם מחוצה לו, זה ערים שבעצם הצהירו על הכוונה שלהן לעמוד ביעדי ה-IPCC לצמצום פליטות גזי חממה, וכולן הכינו תוכניות, בלי קשר לתוכנית שהבאתי קודם, תוכניות פעולה, ממש תוכניות אופרטיביות, להראות איך הן עושות את זה, וזה מתחלק גם למה שאנחנו קוראים אדפטציה, שזה התאמה של עצמנו, אנחנו קוראים לזה בעירייה כוננות ספיגה, איך אנחנו מתאימים את עצמנו לאקלים משתנה ועולם משתנה, אבל החלק היותר מעניין זה מיטיגציה, זה בעצם מניעה או צמצום של הפליטות שאנחנו מוציאים, ולייצור אנרגיות מתחדשות יש חלק בלתי רגיל בדבר הזה. אז את השקף הזה אני הרבה פעמים נדרש להסביר כשאני מרצה בפני קבוצות אחרות שפחות מבינות למה הכוונה, אז זאת אומנם אילוסטרציה, ואני לא יודע, אולי חלקכם מכירים את המקום של רידינג והספקת חשמל לגוש דן בחוק ההסדרים, ארוחות שמנשבות במשרדי הממשלה, הנה איציק פה, יודעים שזה, אנחנו מקווים ומחזיקים אצבעות שזה ילך לכיוון טוב, אבל אנחנו בהחלט חייבים לעבור ממש ממיינדסט של ייצור ריכוזי, לא אמרתי מונופוליסטי, זה סוגיה אחרת לגמרי. תפיסה של ייצור ריכוזי, מין תפיסה שלדעתי התגבשה בהרבה עשורים מאז 48, שכל 10 שנים הייתה לנו פה מלחמה.
ואנחנו אי אנרגטי ולא יכולים להסתמך על אף אחד אחר, ואנחנו מנותקים מכל הרשתות שמסביבנו. אז התגבשה פה תפיסה מסוימת גם בנושא של ביטחון אנרגטי, אבל אנחנו מבינים היום שככל שנקדים לעבור לתפיסה של ייצור מבוזר, שהוא בגדול, האייקון פה מלמעלה, משמאל, השמש, שמשלב כמובן גם הגירה וגם ניהול, גם ניהול הרבה יותר יעיל וחכם של, של רשת החשמל ומיקרוגריד עירוני וכולי, כך ייטיב לכולנו. אנחנו יודעים שהביקוש לחשמל במדינת ישראל רק עולה, וחסכתי מכם את כל הפייצ'רטים שמראים מה החלק של מבנים, ובעיקר דרישות תקלום מתוך כל הסך הכל הזה, אבל רציתי להראות לכם בעצם את הפעולה של, את הפעולות של עיריית תל אביב בהיבט הזה. יש פה, חילקתי את זה לשלושה סילואים שיהיה ממש ממש פשוט. רגע, דילגתי בטעות, שנייה, זהו. אז בהתייעלות זה הכל דברים שכולכם מכירים, זה גם בנייה ירוקה, גם עמידה בדירוג אנרגטי, פיילוט למבנים מאופסי אנרגיה שאנחנו עושים כרגע בעיר, אנחנו מתחילים במבני ציבור, מבני חינוך, יש לנו כבר פיילוט ראשון בעיר בתכנון, על שולחן הסרטוט מה שנקרא. התנהלות שזה הסילו הצהוב, אני גם לא אדבר עליו הרבה, ואני מניח שאתם, האנשים פה מכירים את המטריה. אני רוצה לדבר בעצם על ייצור כמה שיותר מגוון, איך אתה מייצר אנרגיה בעיר. אז לפני שנה וחצי, כשהתחילה הקורונה פחות או יותר, זכינו בכל קורא של C40 עם חברת ארופ, חברת משרד מהנדסים, אני חושב שהוא הכי גדול בעולם, והם בעצם בנו לנו איזושהי תוכנית פעולה להגעה ל-100% אנרגיה מתחדשת לצורכי העירייה. לא העיר, העירייה. אז התוכנית נכתבה בערך כאן, ונגיד שאנחנו, פה זה 5%, אז נגיד שאנחנו איפשהו פה, בעצם הם אמרו שגם אם נמצא את כל מאמצי ההתייעלות, עדיין תהיה לנו איזושהי צריכה. ואם, סליחה, תהיתי, הצריכה זה הקו הכחול. כלומר, גם אם הצריכה תלך ותרד, היא בסופו של דבר לא תרד מתחת לרף מסוים. והקו הצהוב זה בעצם הייצור, אבל הוא בעצם יגיע מתישהו לאיזשהו מיצוי של פוטנציאל, ועזרו לנו לעשות את ה-bridging the gap, מה שנקרא. אז אני עכשיו אדבר קצת על סעיף 4 של PV על גגות, PV בהצללות ו-PV בחזיתות. ואיך בעצם מתרגמים את זה לתוכנית פעולה בעיר. אז על גגות יש לנו היום, נכון להיום, אגב, פה, רגע, רציתי להראות לכם. פה נמצא המשרד שלי, בבניין, הנה החלון, זה במנהל הנדסה, יש לנו מערכת מאוד נחמדה של 53 קילו על הגג. זה מדהים עד כמה אפילו אנשים שמתעסקים בהנדסה ביומיום, בהנדסה ותכנון, לא כל כך מכירים את הנושא הזה. ולמשל, הייתה לנו הפסקת חשמל בגל חום שהיה לדעתי בנובמבר, באוקטובר או נובמבר, היה פתאום איזה גל חום של 3 ימים בעיר, והיו הפסקות חשמל בכל העיר, וכל המחשבים קבעו, ולא היה חשמל בבניין, וכולם באו ואמרו לי, רגע, בוא, אז אמרת שיש מערכת סולארית על הגג. אז כלומר, אנחנו מדברים על עדיין איזשהו פער הסברתי שקיים גם אצלנו. אז יש לנו היום 54 מבני ציבור עם מערכות סולאריות על הגגות, באספק של כמעט 4 מגה, ואני מקווה שאם תזמינו אותי לדבר עוד שנה, אני כבר אוכל להגיד לכם שהמספר הזה הוא כפול. אנחנו הערכנו את פוטנציאל הייצור בעיר ממבני ציבור, עסקים ומגורים, ובסביבות 80 מגה. זה מאוד מאוד אופטימי, אבל אנחנו ככה צעד אחר צעד הולכים ומתקדמים לעבר איזושהי מציאות שיודעת באמת להתייחס למספרים האלה. אז בואו נדבר רגע על גגות. גגות יחסית פשוט, ויש פה דווקא בניין שבמונחים תל אביבים הוא לא גבוה, אבל אנחנו יודעים שיש רגולציה שמתייחסת לחימום מים בישראל, ובעצם מורה היא מחייבת את היזם לאפשר חימום מים סולארי לשבע קומות העליונות.
מה שאנחנו עושים בתקופה האחרונה זה השנה וחצי, שנתיים האחרונות, אנחנו מנסים, או אנחנו מתקנים את ההנחיות האלה בכלים סטטוטוריים, ברמת תוכנית בניין עיר ותוכנית ייצור, לייצור סולארי על גגות. יש עדיין כמה חסמים רגולטוריים וניהוליים שאנחנו נאבקים בהם, כמו איך אתה מחלק את האנרגיה הזאת, ואיך אתה עושה מניה והתחשבנות שלה, אבל בסופו של דבר אנחנו בטוחים שזה הכיוון, ולשם אנחנו צריכים להגיע. אני תכף הבטחתי לכם בסוף עוד איזשהו מסמך, שזה סקר אנרגיה של בניין גבוה, לא כזה, בניין של 84 קומות. אני אראה לכם מה היזם מציע לנו שם. מבני ציבור. השקף הזה הוא דווקא מהדמיה של, הוא דווקא ממצגת שמדברת על גגות ירוקים. אנחנו יודעים שהשטח הגגות הוא נדלן מאוד מאוד יקר, אבל תראו מה זה, יש לנו כמעט 1,200 דונם של גגות מבני ציבור, 98% מהם פנויים. זה פילוח GIS-י שלהם פה מצד ימין. אז אנחנו יודעים שמבני הציבור שלנו הם מה שנקרא המועמדים הראשונים לקבל כאלה סוגים של מערכות, ואנחנו הולכים ומקדמים את הדבר הזה. אבל באיזשהו שלב הבנו שזה לא מספיק, ופתחנו בפרויקט שאנחנו קוראים לו, אני מראה פה כמה שקפים ככה פנימיים, שלא, בדרך כלל, שעדיין לא, אף אחד מחוץ לעירייה לא נחשף אליהם, אז אני אעבור עליהם מהר. אנחנו פתחנו ממש לפני כמה חודשים בכתיבה של מכרז לקירוי סולארי בעיר. המכרז עוד לא פורסם, הוא ממש בשלבים אחרונים ככה של עריכה עם המחלקה המשפטית. אנחנו בעצם הבנו שיש בעיר מעל 100 מגרשי ספורט, כמו המגרש הזה, כמו המגרשים פה שאתם רואים בתמונות. וחלק מהם מקבלים, אתם רואים פה למעלה מצד ימין, הצללה שאנחנו קוראים לה הצללת הכביש. היא בעצם הצללה די טיפשית של קונסטרוקציית עמודים עם מפרסים כאלה. זה מה שעושים כשוועד ההורים צועק מספיק חזק לצערי, לא עושים את זה בכל המגרשים, לצערי גם ב-2021, צל זה עדיין לא מצרך חיוני לילדים. אז בחנו כל מיני אופציות וכל מיני דברים, אגב, למטה מצד שמאל, בית ספר שאני מאוד אוהב, בבירה, of all places, בפנום פנה, הבירה של קמבודיה. זה הצללה על מגרש ספורט, שהוא בקומה חמישית של בית ספר יסודי. בצד ימין למטה אתם רואים שכחה טיפוסית של מפעל הפייס, שהסיבה לתצורה שלה ולמבנה שלה היא הנדסית לגמרי, זה מה שנקרא שיהיה cost effective, אבל אנחנו הבנו שאנחנו לא רוצים חלופה כזאת, ולכן יצאנו לאיזושהי תחרות אדריכלים כזאת, וביקשנו פשוט עיצוב שהוא קצת יותר הולם לסחכות כאלה בתל אביב, זאת לא האופציה שבחרנו, אנחנו בחרנו אופציה שהכי דומה לדבר הזה, המגרש הזה הוא, אני לא זוכר אם זה ביוטה או באריזונה, אבל זה אחת המדינות ההם, יש לי גם, אני חושב, תמונה אחת מלמטה, כלומר, זה לא גג שמונחים עליו לוחות PV, הלוחות הם מהווים בעצמם את הגג, ותשימו לב שכל הגג נמצא בנטייה דרומה. אז המכרז הזה בעצם, עוד תמונה אחת, אלה מגרשים מעיריית כפר סבא, שהיא לדעתי חלוצה ברמת המדינה בכמות ה-PV שהיא מתקינה, היא קרובה כבר לאיפוס בשעות היום, לצרכים של העיר, לדעתי משהו כמו 80-85% על תפסותי במספר, אבל זה מרשים בכל קנה מידה. דרך אגב, דיברתם מקודם על התעריפים, אז היה שם מנכ״ל עירייה שכבר לפני 4 ו-5 ו-6 שנים הבין שהדבר הזה הולך להיות גדול, ויש לו עדיין גגות כאלה בתעריף הישן של 2.04 שקלים. אז מה שנקרא, מי שהיה זריז והיה חכם והשקיע, זכה. אז אנחנו לא רוצים גגות כאלה עם פאנלים שאנחנו קוראים להם קסקסים, מכל מיני סיבות, גם אסתטיות. אז המכרז שלנו, אתם רואים פה רשימה של כמעט 20 מגרשים, עם גדלים שנעים מ-300 מטר ועד למעל 700. גודל מגרש טיפוסי זה 650 מטר, מגרש כדורסל, והדבר הזה עומד להתפרסם, לדעתי אנחנו נספיק לפני ראש השנה להוציא אותו.
מה עוד רציתי להראות? אז דיברנו קצת על גגות סולאריים, על מערכת בננה, בקרה, ניהול וניטור אנרגיה, לא דיברתי בכלל, כי זה לא היה הפוקוס של ההרצאה, ורציתי שישאר לכם גם זמן לשאלות, אבל זה עוד איזשהו מאמץ מקביל שאנחנו עושים, למחשוב של כל, כל צריכת וניהול האנרגיה במבנים עירוניים. יש לנו כמה מאות בניינים כאלה, בין 400 ל-600, תלוי איך סופרים, והניהול האנרגטי שלהם לא מתבצע בצורה ריכוזית, זה ממש אבסורד. זה משהו שאנחנו כבר שנתיים מקדמים אותו, ואני תמיד אומר לאנשים מרשויות אחרות, העיר גדולה, העירייה גדולה, וזו איזושהי ספינה שלוקח זמן לסובב אותה אפילו בשתי מעלות. האתגר שאתם רואים פה בבולט מספר 3, היה לנו פרויקט לפני כמה שנים שנקרא על גגות תל אביב, פרויקט שהקודמי בתפקיד אוריאל בבצ'יק יזם אותו, הוא בעצם בא לקדם הקמה של גגות סולאריים על מבני מגורים, מבני משותפים, בניינים משותפים, והפרויקט לא ממש התרומם בגלל חסם רגולטורי של חובת הסכמה של 100% דיירים. הדבר הזה תוקן בחוק המקרקעין, בדמדומים של הממשלה הקודמת, ואנחנו עומדים להשיק אותו מחדש. מה עוד רציתי להראות לכם? בואו נעבור רגע ברשותכם. תנו לי דקה, אני צריך לחבות את השאר סקרין. אני עובר רגע למסמך הבא שהבטחתי, שיהיה לכם נורא מעניין, אם אני נמצא אותו רק שנייה. בועז, אז בינתיים, אוקיי, טוב, נשמור את השאלות לסוף. זה עוד 2-3 דקות. אז אמנם המסמך הזה הוא בן שנה, אבל העדכון שלו נעשה ממש לאחרונה, ורציתי לשתף אתכם. יש את בניין תואה, תוצרת הארץ, שנמצא בצומת השלום, על הילון, על תחנת רכבת השלום, בניין שמבחינה אסתטית גרה הרבה תגובות. מה שלא כולם יודעים זה שיש לבניין הזה אח גדול, בניין תואה אחד הוא משהו כמו 42 קומות, יש לבניין הזה אח גדול שעכשיו נמצא בתכנון, שאנחנו קוראים לו תואה 2. אתם רואים פה את תואה 1 מאחור בלבן, והבניין הקיים, תואה 2 יהיה, אם אני זוכר נכון, 84. אני לא בטוחה שרואים את הבניין, אתם רואים את הבניין? רק אני לא רואה את הבניין? רואים כרגע את הדף של הסקר, העמוד הראשון. סליחה, אז רגע, סליחה, אני אעשה שוב. כן, כי עברתי לפול סקרין אחרי שעשיתי שר, רק דקה. אין כמעט ישראלי שלא חולף על פניו מדי זמן מה. אוקיי, okay. טוב, אז אני, רגע, לא, סליחה, זה לא זה. רגע, הסתבכתי עם השאר סקרין, חכו איתי דקה. בינתיים כולם יכולים לעשות גוגל על בניין תואה, ולראות שהם מכירים אותו. אוקיי. יש בו, אז שנעשה איזה שאלה רגע להפוגה. יש, הנה. אני פשוט אגלול את זה עם האחבר, תהיו איתי. רואים את הבניין? כן. יופי. אז לא צריך לקרוא את המלל, אבל אני רק אסביר במילים. אני אעשה פה עם האנוטייט. בעצם בינואר השנה, מינהל הנדסה פרסם מתודולוגיה חדשה לסקר אנרגיה, שהוא חובה עבור כל בניין גבוה חדש בעיר, גבוה או גדול, בעשרות אלפי מטרים. כלומר, כל בית מלון, כל מגדל תעסוקה, כל מגדל מגורים, כל מבנה משמעותי, שהוא נניח מעל 20-30 קומות, מקבל חובה סטטוטורית, לבצע את אותו סקר אנרגיה. סקר האנרגיה, יש לו לא מעט סעיפים, אבל לענייננו, החידוש בו אומר כזה דבר. הוא אומר, קחו את שטח הגג, וקחו את כל שטח החזית הדרומית. זה דרום. תיקחו בחשבון שאתם עושים
30% ממנו PV, ואת הגג 90%. את אותו מספר שיש לכם, אילו חיפיתם אותם, את החזית ואת הגג, בפאנלים סטנדרטיים, פאנלים אוף דה שלף הרגילים של 450 וט, תצרפו את שני המספרים האלה וקיבלתם פוטנציאל ייצור אנרגיה סולארי בבניין. את אותו פוטנציאל אנרגיה סולארי, אנחנו עכשיו נחייב את הבניין הזה לייצר באחוזים, אחרת הוא לא יקבל יותר. בבניין הזה ביקשנו שייצר 60% מפוטנציאל. מה זה אומר? זה אומר שאחרי שבחנו ייצור בכל מיני צורות, ואת השטחים, ועשו לי את כל הסכמות, וניתחו אקלימית, ועשו ניתוח קרינה על, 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 על כל החזיתות, הנה, זה מה שאתם רואים כאן, למשל, בצד שמאל, החזית הדרומית, אתם רואים פה בצד ימין למטה, אתם רואים את ההצללה שעושה עליה הבניין השכן, קחו את הדבר הזה ותייצרו לנו, רגע, אני גולה לחלק הרלוונטי, תייצרו לנו אנרגיה מתחדשת בהיקף נדרש. מה שהמתכננים בפרויקט הזה בחרו לעשות, זה לא לחפות חלק מהחזית, אלא הם לקחו את שלושת הקומות הטכניות, שהן גם ככה קומות שהן לא מאוכלסות, הן מאוכלסות במערכות, ואת הכובע של הבניין, ושם מקמו פאנלים פוטו-וולטיים ורטיקליים, BIPV, בשטח שיספק את אותה דרישה, 60% בעצם מאחוז הפוטנציאל. היה לי חשוב להראות לכם את הדבר הזה, שיש לו ידיים ורגליים, זה כבר פחות מעניין, והוא קיים ומבוצע, וקיבלו את הדרישה הזאת כבר בערך בין 12 ל-15 מבנים גבוהים בעיר, ולהגיד לכם שהיזמים אוהבים את זה ומבינים את החשיבות, אוהבים את זה בוודאי שלא, מבינים את החשיבות, זה תהליך. היום היה לי זום בבוקר עם יזם, אחד בין החמישה הגדולים במדינה, שבונה בניין של, תעתי משהו כמו 70 קומות במרכז העיר, והיה לנו דיון מאוד נוקב על הדבר הזה, והוא אמר לי שממילא עד שהוא יקבל היתר, זה לפחות 4-5 שנים, ואז הטכנולוגיות כבר יהיו אחרות, וחבל שאנחנו מתעקשים. המטרה, ובזה אני מסכם ואני אפתח את זה רגע לשאלות, המטרה שלנו היא בכלל במנהל הנדסה, היא לעודד תכנון יותר אחראי, תכנון שמבין את האחריות שלך כמתכנן וכיזם, שבונה באזור צפוף שהולך ומצטופף יותר ויותר, האחריות שלך לתת לדיירים שלך, ללקוחות שלך, מוצר טוב, איכותי, יעיל, שישרת אותם במשך עשרות שנים קדימה, הבניינים האלה מתוכננים לכמה 70 שנה, 100 שנה, אני לא יודע, ואני לא יודע אם הם אומרים את זה, כי הם פוחדים שלא נחתום, לא נחתום להם ברישוי, או שהם באמת מבינים, אבל אנחנו רואים, באופטימיות זהירה, אנחנו רואים בשנה, שנתיים האחרונות, איזושהי תזוזה ברורה, בוודאי ובוודאי עם היזמים הבולטים, שמבינים, לא יודע מי, אחדי העין שמו לב במסמך שהראיתי, הם הסמיכו את הבניין לפי תקן ליד האמריקאי, לא לפי 5281, הם מייעדים את הבניין לפחות בהיקף גדול של קומות ללקוחות בינלאומיים, שמבחינת אחריות תאגידית הם מחויבים לזכור בניינים בבניינים ירוקים, אז אני מקווה שאנחנו בדרך הנכונה. אני סיימתי, שאלות מי שרוצה, בשמחה. לי יש שאלה. רגע, קודם כל, בועז, תודה רבה, מעורר השראה. עוד שאלה שככה, סוף הדברים שאמרת, איך אתם נערכים לשינויים הטכנולוגיים שיש כל הזמן? כלומר, דרישה של 60%, אולי כשיקום הבניין כבר תהיה נחשבת לקלה יחסית, איך אתם נערכים לזה? האם אפשר יהיה להכניס שינויים? אני רואה פה לא מעט קולגות מרשויות אחרות, ובטח יסכימו איתי וינהנו ככה בהבנה. שוק או עולם התכנון עובד בפעימות נורא נורא איטיות. אני היום מקבל לשולחן טבעות שאושרו לפני, לפעמים אפילו 10 שנים, אפילו יותר, 12 שנה,
ואני פתאום נדרש, כלומר, אותם עורכי תוכניות נדרשים לדברים שנכתבו לפני 12 שנה, שאין להם שום קשר למה שכתוב. עזבו רגע, אנרגיה ובנייה ירוקה. יש להם כל מיני תקני חנייה מצחיקים, כל מיני, אין התייחסות בכלל לצל, לעצים, לנטיעות, לניהול נגר, לכל מיני דברים שאנחנו היום יודעים שהם מחויבי המציאות, ואוי ואבויים לא נעשה אותם. אז אותו, אני מכוון למה שאנחנו קוראים לו בשפה הטבעית או הסטטוטורית, בסלנג, כפתור גמישות. אנחנו תמיד משאירים איזשהו כפתור גמישות בסוף, שאומר שלמרות כל מה שכתוב למעלה, במידה והיזם יוכל להוכיח שהוא יכול לספק את אותו צורך, זה יכול להיות ניהול מי נגר, זה יכול להיות אנרגיה, זה יכול להיות ניידות, נגישות, כל דבר, באמצעים אחרים רלוונטיים יותר, אפשר להעלות את הדבר הזה לדיון, ובסמכות מהנדס העיר להחליט ללכת עם זה. דבר אחד שלא אמרתי עליו מילה, וזה עכשיו אצלנו ממש בחיתולים, זה נושא של הגירה. היום אנחנו מבינים שאנחנו חייבים להשאיר מקום לתשתיות הגירה, אנחנו עדיין לא יודעים איפה, אבל זה יהיה בכמה רמות, ויש פה אנשים יותר מומחים ממני בתחום, גם הגירה שהיא behind the meter, ברמת המגרש הבודד, גם ברמת המבנן שעושים לו מרכז אנרגיה משותף, נניח מגדל, נגיד אחת מכל שלוש תוכניות שמגיעה אליי, נראית בערך ככה. מגרש נניח של 20 דונם, עם שלושה מגדלים, של 30 או 40 קומות, שלכולם יש קומת מסד משותפת, מסחרית, של איזה 7-8 קומות, והמגדלים עצמם הם מעורבי שימושים, כלומר, באחד יש תעסוקה ומגורים, בשני יש מלונאות ומגורים, ובשלישי יש, לא יודע מה, עוד איזשהו תמהיל אחר. אז למשל, פרויקטים כאלה אנחנו מחייבים, מכניסים סעיף של חובת ניהול אנרגיה. מה זה ניהול אנרגיה? אני עדיין לא יודע אם אני אבקש מהם, למשל, לאגור מים חמים לשימוש סניטרי במהלך היום, כשהמערכות האקלום של המזגנים עובדות בפול פאוור, לשרת את הדיירים שגרים 30 קומות למעלה, שיגיעו הביתה בערב. אבל אני יודע שאני משאיר סעיף שמאפשר את הדבר הזה במעמד הוצאת היתר, וכמו שאמרתי, מעמד הוצאת היתר יכול להיות גם כמה שנים אחרי. אז הנושא של הגירה עכשיו גם ברמת שכונה, רחוב, או אפילו מגרש, הוא עדיין בחיתולים. אנחנו הכנסנו כבר מין סעיפים כאלה, placeholders כאלה, שיהיו לעתיד. אנחנו עוד לא הצלחנו לממש את זה ממש באף תוכנית שיצא. תודה, מרתק. הדס, רצית לשאול? היי בועז. רציתי לשאול, באמת דיברת על המגדלים המאוד מאוד גבוהים שאני מניחה שהם בעיקר רלוונטיים למרכז מטרופולין דן בגבהים האלה, וגם דיברת על אותם 80 ומשהו מגה פוטנציאל על כלל גגות העיר, ודיברת הרבה על מבנה הציבור. מה בפער בין גגות הציבור למגדלים? זאת אומרת, איך אתם רואים את האחריות של העירייה, או מה העירייה מתכננת לעשות, בהקשר של כל שאר הגגות הפרטיים, העסקיים שנמצאים בעיר? אנחנו הרי יודעים שכמות מבנה הציבור ברשויות היא לא יותר מ-5% מפוטנציאל הגגות. איך אתם מתייחסים לזה? זה נורא יפה שהעירייה אומרת 100% אנרגיה מתחדשת או צריכה עצמית על גגות מבנה הציבור, אבל זה בעצם כאין וכאפס לעומת הפוטנציאל האמיתי של העיר והצריכה האמיתית של העיר. אז איך אתם מתייחסים לזה בעיר? כן, קודם כל אני מסכים. בואי אבל נלך אפילו צעד אחד אחורה. לפני שאנחנו מחייבים ייצור על מבנים קיימים, רוב צבר הבניינים של העיר, משהו כמו 20,000 מבנים, זה אותו בניין תל אביבי טיפוסי של 4 קומות על עמודים, שנבנה מתישהו בין אמצע שנות ה-30 לסוף שנות ה-60, שכל מי ששכר אי פעם דירה בתל אביב, אני מאמר שגר בבניין כזה, וגם לי יצא לגור בבניין כזה, שאין לו, הוא לא עומד אפילו בתקן 1045, אין לו, זה לא שאין לו בידוד טרמי, אין לו אפילו התחלה של חשיבה של בידוד טרמי. אז אנחנו מנסים, עוד לפני הייצור, לחייב
לחייב בניינים בשיפוץ, אנחנו קוראים לו שיפוץ ירוק. זה שיפוץ, בעצם לתל אביב יש לא מעט חברות עירוניות, משהו כמו 25, אחת מהן זאת עזרה וביצרון, והיא אחראית על שיפוצים בעיקר של מבנה מגורים, וכל בניין שמתארגן ויוצא לשיפוץ מקבל איזושהי תמיכה כספית, ומעין מעטפת תכנונית כזאת, ואת כל החוזים, וקישור לבעלי מקצוע. אז לצערי, אני פה ככה פותח את הכביסה בפני כולם, אבל אפילו במסגרת השיפוצים האלה, נורא קשה לנו להוסיף בסך הכל עוד שני סעיפים קטנים של בידוד טרמי. ואני לא מדבר על בידוד מסיבי של, נניח איזה שהם לוחות קשיחים או מה, אפילו טיח טרמי, שכבר אנחנו מסבירים, חבר'ה, כבר העמדתם פיגומים, כבר הבאתם קבלנים, כבר יש מנגנון שלם, כבר כל בעל דירה הוציא, לא יודע, 20 אלף שקל מהכיס, אתם עושים שיפוץ חזיתות, תוסיפו את הדבר הזה. גם בזה נורא קשה לנו. אני חייב לגלגל את הדבר הזה אולי לפתחם של החברים פה ממשרד האנרגיה, או למישהו ברמה שהוא, מישהו מרמת המדינה. אם בגרמניה יודעים להוציא הוראת שעה מחייבת שתאכוף דירוג אנרגטי למשל, לא בבנייה חדשה, בבניינים קיימים, אני רואה את הדבר הזה כמשהו שהוא דווקא בהתחשב באתגרים שלנו ברמה לאומית, הוא חייב לבוא מלמעלה. אני לא מסיר אחריות, אנחנו נשמח לחבק את הדבר הזה כשהוא יגיע, אם הוא יגיע, אבל אני חושב שזה משהו שלנו מאוד קשה לעשות, בגלל חוק הקניין זה חתיכת חוק, אתה לא יכול לבוא ולהכריח אנשים לקחת שטח פרטי, אמנם שטח פרטי משותף, אבל שטח, באותם מבנים שדיברתי עליהם, הגג הוא בדרך כלל שטח פרטי, דינו כדין החצר של הבניין, ואסור לנו לגעת בו, בעצם מרגע ש... עכשיו אני מדבר בתור מתכנן, ברגע שבניין קיבל טופס 4, בעצם נגמרה יכולת ההשפעה שלי מבחינה תכנונית. אגב, נושא אחר שהוא לא קשור לדיון שלנו היום, זה נושא של עתימת חצרות. בניין נבנה, ולא משנה אם הוא נבנה לפני 5 שנים או לפני 20 שנה, עם חצר פתוחה מגוננת, ובאיזשהו שלב השכנים מחליטים שנמאס להם לשלם לגנן ואף אחד לא משתמש בחצר, ומרצפים את כולה, ואז פתאום מתפלים שיש הצפות בעיר, כי 90% ממנה הוא מחופה בחיפויים אטומים. מה קרה? פתאום יש הצפות, באים וזה, ועושים ישיבות ודיונים, והמנכ״ל נורא מודאג. אז מבחינתי חוק אקלים, אנחנו צריכים, איזה לא יודע, איזה ראש ממשלה עם קצת חזון בשביל זה. נכון, גורי, נכון. בוא, אז אני עוד הדס שיש לי שאלה, נעים מאוד. אני חייבת להגיד שההרצאה שלך הייתה מעניינת וגם מאוד פתוחה, מאוד ענבה. דיברת גם על הדברים שמפורים לכם. ורציתי לשאול אם אפשר לקבל את הטלפון שלך. בטח, בשמחה, יערה תיתן לך, או שרוני תיתן לך. מי זאת יערה ורוני? זאת שהזמינה אותה, אלה שהזמינו אותך לוובינר. יערה, אני אצור איתך קשר במייל. דס, אני כותב לך בצ'אט, בסדר? בסדר גמור. אני אגיד בהמשך למחמאות, אני אומר את זה לא בשביל לשחות עוד מחמאות, אלא באמת. אנחנו מבינים בתל אביב שהכל קורה פה נורא מהר, והתמזל מזלנו לעבוד עם יזמים באמת מאוד חזקים, כי ערכי הקרקע בעיר הם מאוד מאוד גבוהים, ויש את היועצים הכי טובים, אני רואה פה בין הריבועים בזום, אני לא אגיד מי, אבל אחד היועצים הבכירים בתחומי האנרגיה שעובד איתנו על איזה פרויקט, אפילו יותר מאחד בעצם, אז התמזל מזלנו לעבוד עם מה שנקרא השמנת, ומתוך הדבר הזה, אני חושב שזאת אחריות שלנו להפיץ את העבודה המקצועית שאנחנו עושים, שמבחינתי כל רשות אחרת שרוצה, בבקשה, אנחנו פרסמנו מתודולוגיה שעבדנו עליה מאוד קשה, עלתה המון כסף, גם מי שכתב אותה יושב פה, ראיתי משרד ESD, להערכת השפעה סביבתית של מגדלי זכוכית, מגדלים
שהן קירות מסך, בעצם עושים המון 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 מאמץ כדי לייצר דירוג אנרגטי גבוה לבניין, אבל בעצם המגדלים האלה יש להם השפעה סביבתית לא מבוטלת, וביחד עם משרד DSD לפני שנה וחצי בערך, עשינו עבודה גדולה על זה שהיא תקדימית ממש ברמה עולמית, לא הצלחנו למצוא מקביל לזה בעולם, גם בערים כמו סאול ומלבורן וקייפטאון, ומי שרוצה את הדבר הזה, להשתמש בו ולהטמיע אותו אצלו אפילו בחלקים, בבקשה, מי שרוצה להבין איזה הנחיות אנחנו נותנים בטאבה או בזה, גם כן, בבקשה, מתקשרים אליי בערך כל שבועיים מישהו אחר לשאול מה אנחנו עושים, מה אנחנו מחייבים בטאבה בהכנות לרכב חשמלי, או במבני ציבור להכנות ל-PV על הגגות, מה שתרצו, אני חושב שככל שהחומר הזה ייחשף ליותר אנשים, אנחנו ניצור מרחב בנוי יותר טוב לכולם. תודה בועז, אני מצטרפת כאן לאמירה גם על ההשראה וכמובן על ההפצה של הידע. לערים האחרות, זה שאתם יכולים לשמש מודל, אם תוכל להרחיב עוד מילה על מה הכנסתם בעצם לטבעות או לתוכניות כמחייב לדברים שהם לא רק המגדלים הכי גבוהים. האם יש שם עוד התייחסויות לייצור אנרגיה? וגם ככל שזה נוגע לעסקים או לאזורי מסחר לצורך העניין. אצלכם זה פחות אזורי תעשייה, האם יש לכם איזושהי התייחסות אליהם? יש לנו בניין מאופס, אחד שהוא מאופס אנרגיה בעיר לא בכוונה, זה המרלוג בצומת חולון, זה מרכז לוגיסטי של העירייה, שזה בעצם הנגר כזה גדול בצורת רייש, תדמיינו חנות של איקאה, אבל קצת יותר גדולה ובצורת רייש, אין בו כמעט אנשים, יש בו בעיקר כל מיני כלים כבדים ודברים, כל מיני כלים שהעירייה צריכה לחירום ולא לחירום, זה היה אחד הגגות הראשונים שהקמנו עליו מערכת PV גדולה, ובגלל שהצריכה שלו היא כמעט אפסית, אז הוא מאופס אנרגיה מעצם קיומו. אבל מעבר לבניין, חבל שאין לי פה תמונה להראות לכם, אבל בעצם באף מקום אחר בעיר אין לנו משהו שדומה לאזור תעשייה או אזור תעסוקה, בערים פחות צפופות. הסקר אנרגיה הזה, כמו שאמרתי, הוא מחייב לכל מבנה מעל היקף מסוים, זה נדמה לי, אל תפסו אותי במילה, מעל 20 אלף מטר, צריך להסתכל בהנחיות המרחביות, ואז זה לא משנה מה הייעוד שלו, כלומר ציבור, מגורים, זה בדרך כלל מגדלי תעסוקה או מגדלים של עירוב שימושים. האמת שאני רגע, הסתייגות אחת, יש בעיר לא מעט בניינים בייעוד מלונאות, שכולנו יודעים שהצריכה שלהם מטורפת, תחשבו רגע על ציר הרברט סמואל, שאגב נבנים שם ממש בימים אלה, עוד ארבעה בתי מלון חדשים, על הקורונה הם כנראה לא שמעו, או שהם חושבים שהיא תיגמר, אבל כל המגדלים האלה מקבלים מאיתנו הנחיות הרבה הרבה יותר קשוחות, בגלל, גם בהיבטי אנרגיה, בייחוד בגלל הצריכה הגבוהה שלהם. אז עוד שאלה בהקשר הזה, איך אתם מתכננים את רשת החשמל הפנים עירונית? כי אחד הדברים שאנחנו רואים ברשויות, זה לפעמים יש בעיה לקלוט את הייצור, אבל אם הזכרת קצת רכבים חשמליים, בסופו של דבר העיר הופכת להיות איזשהו מוקד אנרגטי מאוד מאוד גדול, האם יש לכם התייחסות לזה גם בתוכניות חדשות, וגם מה קורה במקומות שכבר קיימים? כן, טוב שאת מעלה את זה, יערה, כי זה בעצם פער שאנחנו מבינים שהוא קיים והוא מאוד מאוד מתסכל, ואנחנו בעצם ככה בשלבים מאוד ראשוניים של כתיבת תוכנית אנרגיה רב שנתית לעיר, למיטב ידיעתי אין לאף רשות בישראל תוכנית כזאת, בוודאי שלא לתל אביב, וזה קצת מתחבר לדברים שאמרתי בתחילת ההרצאה של תפיסת ייצור האנרגיה וההולכה וההשנאה, אבל אני מסייג את הכל כי אני לא מהנדס, בטח שלא מהנדס אנרגיה. הכשל העיקרי שאני רואה פה, ויש פה לא מעט אנשי תכנון, זה שאין בעצם עיגון סטטוטורי למערכות אנרגיה ומערכות חשמל. כלומר, גם מחלקת הפיקוח של מנהל הנדסה,
כשהיא באה לפקח על בנייה של מבנה, לא משנה כמה הוא מורכב וגדול, אין שם שום גורם שמתייחס לתכנון תשתיות החשמל. יש לתשתיות המים, למשל, כל תשתיות הביוב והניקוז, אבל לא לחשמל. זה בעצם משהו שמינהל התכנון הנחה להעביר אותו, זה בסמכות חברת חשמל. אז בעת, ואם אני רגע מסתכל על זה במבט מקרו, אז זה אומר שכל העיר, תחשבו על זה, היא מתנהלת מבחינת הניהול של תשתיות החשמל, היא מתנהלת בצורה תגובתית, במקום לתכנן. זה כאילו הייתי אומר, אני אחכה לראות כמה ילדים יוולדו לי, בהתאם לזה אני אתחיל לבנות בית עם מספר חדרים, זה פשוט הפוך. אז אנחנו יודעים איפה הדבר הזה צף, למשל, התחלנו לחשוב על שילוב של רכב חשמלי בעיר, דווקא לא רכב פרטי, אלא תחבורה ציבורית. ואז פתאום אתה מגלה שדיפו כזה של אוטובוסים חשמליים, ואני לא מדבר על הסופר קפסיטור, אלא על האוטובוסים עם המצברים, זה מין חיה שהיא בדיוק הפוכה מרכב פרטי, כי רכב פרטי רוב, נגיד הוא 23 שעות ביממה נח, ושעה נוסע. אוטובוס זה כמעט הפוך. הוא כל היום נוסע בלי לעצור, ובלילה הוא נח. אז איך אתה מייצר דיפו כזה של עשרות אוטובוסים, מאות אוטובוסים, שפתאום בבת אחת, מ-10 בלילה עד 5 בבוקר, חייבים דחיסות אנרגטית כזאת, התחלנו להגיע לתחזיות של להכניס מתח עליון לתוך העיר, לתוך שכונות בעיר, כי רצינו לפצל את הדיפויים וזה. אז אין לי תשובה טובה, לצערי. זה משהו שאנחנו מקווים לקדם אותו בשנים האחרונות, ואני חושב שנהיה, שהחובה המקצועית שלנו היא לשלב בזה אלמנטים חדשים, עכשוויים, כמו אגירה, כמו ניהול מיקרוגריד, כמו להסתכל על הרשת בצורה יותר מבוזרת, לעשות השלת עומסים, כל המונחים היפים האלה שאנחנו יודעים שקיימים, אבל בתצורה שמשק האנרגיה מתנהל כיום, קשה לנו נורא ליישם. תודה. מה שאתה אומר בעצם, אנחנו רואים את זה הרבה מהשטח, אבל מחזיר את זה כאן לנציגי משרד האנרגיה שיושבים, והצורך להערך את הדברים האלה גם ברמה הלאומית, ולהכניס את הדברים האלה לתוך התכנון. אנחנו נשמור על מסגרת הזמן, אז אני רוצה ממש להודות לך, בועז, אתה מרצה אורח קבוע בהרבה פורומים, אבל כמו שאמרת, זה חלק מהאחריות שלכם בתל אביב, לפרוץ את הדרך, לעשות את העבודות, ומתוכם אפשר ללמוד. אני חושבת שאני לפחות יצאתי עם רשימות ארוכות, והרבה נושאים להמשיך וללמוד בהם. אנחנו...